מה שלומכם? שמי תמיר, ואני מורה לאורתומולקולריה. מה זה אורתומולקולריה? זו מילה מאוד מאוד ארוכה. מדובר על איזון הגוף בעזרת מולקולות, כלומר אורתו זה איזון, אבל לשיווי משקל, ומולקולות מולקולריה. בעצם אני מלמד טיפול בעזרת תוספי תזונה, אם אפשר לקרוא לזה ככה, במכללות לרפואה משלימה, ואני ביולוג ברקע שלי, ונטורופט. ואני היום מדבר על ג'וס פלאס, איך הוא בעצם כתזונה מולקולרית, כלומר אני ארד לרזולוציות יותר עמוקות של המוצר. בשנות ה-60 וה-70 כשחשבו על, על החיים במאה ה-21, דמיינו ביחד עם החליפות הצמודות והקרחת סטייל מנסה בין כוכבים, שגם התזונה תהיה כמה כדורים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל ככה גלולות ונוטלים וזהו, אבל היום בעשור השני של, של המאה החדשה אפשר לראות שאנחנו מאוד רחוקים מהתחזית הזאת, ואין תחליף למזון השלם. למה? הכל בגלל הפיתוכימיקלים שהם נמצאים היום בחזית המחקר. פיתוכימיקלים נמצאים בכל חלקי הצמח, והם נותנים את הצבע, הם נקראים גם צבעניים בחלק מהמקרים, ויש להם השפעות מטיבות רבות על גוף האדם. קודם כל הם נוגדי חמצון, אנטי-אוקסידנטים חזקים ביותר, יש להם השפעה על התמיינות התא, השפעה על התמיינות תקינה של התא, ובכך מניעת סרטן, עלייה בפעילות אנזימי דטוקסיפיקציה, ובכך תורמים לניקוי הגוף מרעלים, חסימה של ייצור ניטרוזמינים, רעלים שבדרך כלל נוצרים במערכת העיכול כתוצאה מחשיפה לבשר, השפעה מטיבה על מטאבוליזם של אסטרוגן וקולסטרול, השפעה על, על הסביבה בקולון, במעי, השפעה על הפלורה, על החיידקים הטובים, וזה כבר דיברו בהרבה מאוד הרצאות, שימור שלמות התוכן התוך תאי, כלומר שהתא ימשיך לתפקד כמו שצריך, שמירה על תיקון DNA פגום, כלומר על, על כל הזמן יש תיקון של DNA פגום, שזה ימשיך לקרות כל הזמן בצורה תקינה, DNA שפגום שאינו מתוקן, התאים מתחילים להתמיין בצורה לא תקינה, וזה יכול להוביל לחלוקה לא תקינה של תאים, והשפעה מטיבה על תהליכים דלקתיים. בעצם מה נמצא בתוך צבעי הפירות? כאן במקרה אני רק נתתי את הפירות, ואני אתחיל לרדת טיפה יותר לרזולוציה. באדום אנחנו נמצא חומרים שנקראים אנטוציאנינים, וגם בסגול, חומרים שונים. הם שייכים למשפחת הפלבנואידים או הביופלבנואידים, ואני אפרט עליהם בהמשך. כמו כן באדום אנחנו נמצא את הליקופן, הליקופן נמצא באשכולית האדומה, בגויאבה וגם בעגבניות, שהעגבניות באמת בשלות נמצאות בג'וס פלאס. הכתומים והירוקים הם בעצם, וגם באדומים אנחנו נמצא קרוטנואידים שונים, ואני תכף אפרט עליהם. בירוק יש גם כלורופיל, סליחה, ובלבן יש לנו הרבה מאוד תרכובות של גופרית, כמו הליצין שנמצא בשום, ועוד תרכובות גופרית שונות, ובסגול, כמו שאמרנו, עוד סוגים של אנטוציאנינים. אז בואו נתחיל מהאנטוציאנינים, כי בעיניי הם נמצאים ממש בטופ של הפעילות שלהם. הם אלו פיגמנטים אדומים סגולים במשפחת הביופליבנואידים, והם מסיסים במים. קודם כל הם נוגדי חמצון חזקים מאוד שמגינים מפני תהליכי הזדקנות, יש להם יכולת הגנה על ליפידים וחלבונים בקרום התא, כלומר שומרים על קרום תא תקין, יש להם יכולת נוגדת חמצון גבוהה פי 4 מויטמין E, ולחלקם יש אפילו יכולת נוגדת חמצון פי 50 מויטמין C, הם מסוגלים להגן על המוח ועל תאי העצב, יש להם יכולת הגנה על שלמות אנדוטל כלי הדם, למשל קוורציטין, שאני אדבר עליו אחר כך יחד עם ויטמין C, וגם זרעי ענבים. יש להם יכולת ניטרול אנזימים שפוגעים ברקמות חיבור, ויש אנזימים שפוגעים ברקמות חיבור, הרבה פעמים הם מגיעים מתוך חיידקים שנכנסים לגוף, למשל איאלורונידז, שהוא אנזים, שמופרש על ידי חיידקים, הוא בעצם הורס חומצה היאלורונית, שהיא בעצם הדבק הבין-תאי. יש להם יכולת הפחתת חמצון LDL, כמה שזה חשוב ללב וכלי דם, הם נוגדי דלקת חזקים, ועוזרים בהפחתת אלרגיות. איפה אנחנו נמצא אותם בכמוסות? בעצם,
כל מקום שאנחנו נראה סגולים ואדומים, למשל ברימון, בחמוניות הכחולות, בשחורות, בפטל, בסמבוק ובחמוציות, גם תמצית תה ירוק, מכילים אותם. כלומר, אנחנו רואים שבתערובת הבריז, הפירות יער, יש כמות אדירה של אנטוציאנינים. הקרוטנואידים, מי הם הקרוטנואידים? בעצם זה משפחה גדולה של פיגמנטים, נוגדי חמצון שהם אחראים לצבעים הצהוב, הכתום והירוק של פירות וירקות רבים, דרך אגב, מפירות הם הרבה יותר זמינים לגוף מאשר ירקות, והם גם מסיסי שומן, כלומר, כדי בעצם שהם יתאו מהפרי או מהירק, אנחנו חייבים או לעשות ייבוש בהקפאה, כמו שעושים במוצר ג'וספס, או בעצם לבשל אותם ולצרף להם שמן. זו הסיבה שבאמת את הכמוסה של הירקות מומלץ לקחת אחרי האוכל. בית הקרוטן הוא מקור עיקרי לויטמין A, אוקיי? כאשר הוא חיוני לראייה, לתפקוד מערכת החיסון, לגדילה תקינה, לבריאות האור, הפחתת סיכון לסרטן והפחתת קולסטרול. בית הקרוטן הוא נקרא גם פרו-ויטמין A. כנ"ל גם אלפא-קרוטן, אמנם בית הקרוטן הופך בעיקרו לויטמין A, אלפא-קרוטן הופך פחות לויטמין A, והוא מפחית התרבות תאי סרטן. בית הקריפטוקסנטין הוא צהוב וכתום, ויש לו יכולת של מניעה של מחלות לב, סרטן, והשפעה לטובה על מערכת רבייה נשית. הלוטאין, שהצבע שלו הוא ירוק, צבען ירוק, יש לו יכולת של שמירה על בריאות העין, הוא נחקר בתחום של ניוון מוקולרי וקטרק, מניעת הרשת עורקים, בריאות לב וכלי דם, והליקופן יש לו נחקר המון בהקשר של הפחתת סיכון לסרטן הרמונית, הפחתת חמצון LDL וקולסטרול. כל אלה, כל מגוון האלה, אנחנו נמצא בתוך הכמוסות, אנחנו נמצא אותם גם בכמוסות של הפירות וגם בכמוסות של הירקות, אנחנו נמצא אותם בפטרוזיליה, בברוקולי, בטרד, בקרוב, אנחנו נמצא אותם כמובן בגזר, וכמובן אנחנו גם מקבלים כאן תוספת של בטא קרוטן, ליקופן ואסטקסנטין, שגם הוא צבען כתום שמגיע מהצות ויש לו יכולות נוגדות חמצון מאוד מאוד חזקות, וגם הוא נחקר היום הרבה, ואנחנו נמצא אותם גם בפירות האדר, בתפוזים, אנחנו נמצא באפרסקים, נמצא המון בפפאיה, וגם אנחנו נמצא בסלק. גם כאן יש לוטאין, בטא קרוטן, ליקופן ואסטקסנטין תוספת. מי אתה סולפורפן? סולפורפן הוא בעצם פיתוכימיקל ממשפחת האיזיוציאניטים, הוא חומר שנמצא בברוקולי ונחקר המון היום בהקשר של מניעת סרטן, הדרך שהוא לוחם בסרטן שנחקרת היום זה שהוא מעלה אנזימים שקוראים אנזימים שלב 2, אלה בעצם כמו שוטרים שלוחדים את גורמי הסרטן הסוררים, בדרך כלל הם קוראים לזה כאילו אזיקים ניידים, הם נקשרים לכל החומרים שהם גורמים לסרטן, והם פשוט שוטפים אותם החוצה יחד לכיוון הכליות והחוצה מהגוף. גם גלוטטיון עושה את זה למשל. מי אתה כלורופיל? אז כלורופיל הוא הפיגמנט הירוק בצמחים, אם אתם פתחתם את הכמוסה הירוקה, אתם רואים שהיא ירוקה באמת, הוא קולט את אור השמש בתהליך הפוטוסינתזה, יש לו מבנה מאוד מאוד דומה להמוגלובין, ואם דיברו מקודם על המקור של המגנזיום בכמוסות, הוא מגיע מהכלורופיל, כיוון שהמינרל, מגנזיום, הוא בסיס המולקולה, הוא נמצא בבסיס המולקולה של כלורופיל, כמו שהברזל הוא בבסיס המולקולה של המוגלובין. הכלורופיל נמצא בכל העלים, חלקם נמצא באמת בכמוסות, הוא מסייע בהובלת חמצן בדם והגברת האנרגיה בגוף, אולי חלק מהסיבה שרמת האנרגיה מאוד מאוד עולה, יותר מרץ וחיוניות, הוא מצוין למצבי אנמיה, וזה אחת הסיבות שאנחנו רואים באמת שיפורים במדדים של אנמיה ומדדי ברזל בדם, ברגע שלוקחים את הכמוסות, הוא מעלה את רמת ההמוגלובין בדם. משפר את פעילות העיכול על ידי חיזוק מערכת המעיים, את כל הפלורה, הוא מוריד חומציות ממערכת העיכול, והוא עוזר בריפוי כיבים פפטיים. אוקיי? הוא מונע עצירות ומסייע לניקוי ותיאור כבד, כל הדברים האלה הם דברים שנחקרו, והוא גם בולם יצירה של אבנים בכליות.
והגענו לפלבנואידים. מי הם הפלבנואידים? הם גם נקראו בעבר ויטמין P, אוקיי? הם שייכים למשפחת הפוליפנולים. אלה נוגדי חמצון חזקים שבעלי חיים אינם מסוגלים לייצר, וויטמין E, שנקרא טוקופרול, הוא גם שייך לקבוצה הזאת. דרך אגב, כל החומרים, הרבה מאוד חומרים שמסיימים בעול, הם שייכים למשפחת הפוליפנולים. כיום מוכרים 6,000 פלבנואידים שונים, חלקם הקטן נמצא במחקר, והם מצוינים במגוון הצמחים, וריכוז הגבוה שלהם הוא בקליפה, וכל האזור שמסביב לקליפה. ולכן באמת שהמוצר של ג'וס פלאס הוא מיובש, ומשתמשים גם בציפה, יש שם גם ריכוז גבוה של ביופלבנואידים קרוב לציפה. הציפה זה החלק הבשרני של המוצר, של הפרי. ומגנים על הגוף מפני מחלות והזדקנות מוקדמת. עכשיו אני ארד קצת לרזולוציה, אוקיי, סליחה. תסמיני החוסר, מחלות לב וכלי דם, דימום ויסטי כבד, דחורים, דליות והמטומות. אני לא מפרט כל דבר מה זה, אני מקווה שיש לכם מושג בפתולוגיות האלה. אולקוס ומחלות מעי דלקתיות, אסמה, אלרגיות ואי-סבילות למזונות, דלקות ודימומים בחניכיים, הצטננויות ושפעות, מחלות מפרקים ובעיות ראייה. מי הם הביופלבנואידים? אז הביופלבנואידים מההדרים, היכולת שלהם, אני פירטתי בקטנה על כל אחד מהם, כמובן אני יכול על כל אחד מהם לדבר הרצאה שלמה. אז הביופלבנואידים מההדרים הם אנטי-דלקתיים, יש להם יכולת הגנה מפני פגיעה עצבית, והם היום הם נחקרים במצבים של פגיעה במערכת עצבים מרכזית, במוח כמובן. הרוטין שנמצא בפטרוזיליה, קוסמת הירוק, קליפת תפוח ופגם, יש לו יכולת של חיזוק כלי דם קפילריים, והספרדין שנמצא בפירות הדר, הוא נוגד חמצון ודלקת ונוגד אלרגיה. אוקיי? כל אלה הם באמת, הרבה פעמים אנחנו נמצא אותם גם במוצרים אחרים, מן הסתם יש אותם גם בג'וס פלאס. קוורציטין נמצא בבצל, באוכמניות, שועית ירוקה, תפוח עץ, ברוקולי, תה ירוק ועוד, ויש לו יכולת של חיזוק כלי דם נימיים, הוא אנטי-דלקתי, אנטי-אלרגי, והוא מקטין נזקי סוכרת, ויש לו יכולת עבודה מצוינת בסינרגיה יחד עם ויטמין C, שגם נמצא בקפסולות. זרעי ענבים שנקראים גם פרו-אנטוציאנידינים, יש להם יכולת של חיזוק כלי דם, יש להם יכולת של הפחתת דליות תפורים, ויש להם יכולת של שיפור הראייה, הורדת נזקי סוכרת ובריאות האור. יש מוצר שנקרא פיקנוגנול, שלא יודע מי שמכיר, שזירי ענבים זה אותה מולקולה כמו הפיקנוגנול, שנמצא באיזה עץ אורן צרפתי, וזירי ענבים אנחנו כן נמצא בפורמולה, בכמוסות. לא, אין, אבל אני אמרתי שזירי ענבים עושים פעולה מאוד דומה לפיקנוגנול. פיקנוגנול הוא חומר שמאוד מאוד קשה להפיק. קרוב לוודאי שאם היה אותו בכמוסות, הם היו עולות הרבה יותר כסף. אז זירי ענבים עושים פעולה מצוינת מאוד מאוד בדומה לפיקנוגנול. האפיקטצ'ין, שנמצא בתה ירוק, בקקאו ובתותים, יש לו יכולת של הגנה על תאי עצב במוח, הפחתת נזקי שבץ מוחי והפחתת לחץ דם. הג'ינג'רול, הזנגוויל, שיש, גם אותו יש בקפסולות, הוא משכך כאבי פרקים, דלקות ושרירים, מפחית בחילות והקאות, מכסה תאי סרטן, מסייע בפירוק לחה, שזה מאוד מאוד מצוין בזמן מחלה, ומונע נזק תרופות לכבד, והיום הוא נחקר במצבים שכבד פגוע מהקמול ומתרופות. רזוורטרול, שנמצא בקליפת הענבים האדומים בקקאו, באסאי ובתותים, הוא נוגד חמצון חזק מאוד, ונחקר היום כמקדם תוחלת חיים ארוכה, במעורר גנים שמעלים את תוחלת החיים ומשפרים, הם נוגדי חמצון מאוד מאוד חזקים ומעלים את תוחלת החיים, מה שנקרא anti-aging. עכשיו אני רוצה לדבר על נושא מאוד מאוד, מה שנקרא, נמצא כרגע in the news, חומצה פולית, סינתטית, מול פולט. כאשר הפולט הוא בעצם החומצה הפולית הפעילה. חומצה פולית זה אחד הויטמינים הכי נצרכים על ידי נשים בגיל הפוריות היום, כמובן בזמן ההיריון וגם בהנקה. תפקידיה הרבים ומגוונים מגדילה והתמיינות תאים תקינה יחד עם B12, מונעת מומים מולדים בעמוד שדרה, ולכן היא נלקחת היום על ידי נשים בתקופת הפוריות ו
בזמן הריון, ומפחיתה רמות הומוציסטאין, ועוד שורה מאוד מאוד ארוכה של פעולות שהיא עושה, שגם עליה אני יכול להרחיב עוד שעתיים. חומצה פולית טבעית היא נקראת גם פולט או טטרה-הידרופולט, והיא נמצאת באופן טבעי במזונות כמו עלים ירוקים, קהים, כמו טרת, ברוקולי, מנגול, דגנים מלאים, במיה, אספרגוס, קטניות ועוד. והחומצה הפולית הסינתטית אינה קיימת בטבע, היא מיוצרת בייצור סינתטי של תרופות. כדי שהחומצה הפולית הסינתטית תהפוך בגוף לפעילה, לחומצה, לפולט, יש צורך באנזים שעושה פעולת מטילציה. בואו נקרא לו בקיצור MTHFR, אוקיי, מטיל טטרהידריפולט רדוקטז. אוקיי, בואו נסתכל רגע על התהליך שקורה בגוף, אוקיי, הפוליק אסיד נכנסת לגוף, כמובן מתוספים, הופכת לדהידרופולט, יש כאן עוד אנזים אחד שפועל בתוך התא, זה כבר חלק שנמצא בתוך התא, אוקיי, ואז בעזרת ה-MTHFR הופכת לחומצה הפולית הפעילה. רק החומצה הפולית הפעילה, יחד עם ה-B12, נכנסת למעגל הזה שהופך מתיונין לציסטאין, אוקיי? החומר הזה שנקרא הומוציסטאין אינו מצטבר. אם חס וחלילה, אם יש מצב שהחומר ביניים הזה, הומוציסטאין, מצטבר, יש שורה גדולה של פתולוגיות שיכולות לקרות, שהגדולה מהן היא מחלות לב וכלי דם, עצרות של עורקים, ושקיעה של קולסטרול, ועוד דברים רבים ושונים. כלומר, מצד אחד אני רוצה שההומוציסטאין לא יצטבר, מצד שני, החומצה הפולית הפעילה, היא גם פעילה בייצור פירמידינים ופורינים, שאלה חומרי הבסיס ל-DNA. כלומר, חלוקת תאים תקינה. אוקיי? אז יש כאן שתי מקורות שהיא עובדת. אחד, בהורדת רמות הומוציסטאין, ושתיים, בהורדת תאים תקינה. הבעיה, אצל חלק לא מבוטל מהאוכלוסייה, אומרים שבין 20-40% מהאוכלוסייה, מאיזושהי סיבה האנזים הזה אינו פעיל, או שפעיל מעט או אינו פעיל בכלל. מחקרים היום תומכים שהצטברות חומצה סינתטית בגוף שלא עברה תהליך מטילציה, שזה התהליך שאני הראיתי לכם עכשיו בעזרת האנזים הזה, היא גורמת נזק לתאי הגוף ומעודדת אותם להיות ממאירים. ויש יותר ויותר מחקרים. איך תדעו אם האנזים הזה פעיל אצלכם? אוקיי, יש בדיקה גנטית, היא עולה על כמה אלפי שקלים, והיא נעשית רק במעבדות פרטיות. הבדיקה הזאת מראה של-20-40% יש פגם בגן הגנטי. אני מציע לכם לוותר על הבדיקה הזאת, ולהניח שאתם יכולים להימצא בקבוצה הזאת. ולצרוך את החומצה הפולית הפעילה, שאיפה היא נמצאת? בג'וסלט ובפירות ובירקות, ולא להסתכל. דרך אגב, אני נותן לכם פה טיפ, אם אתם תעשו בדיקת הומוציסטאין בדם, אתם יכולים לדעת אם החומצה הפולית שלכם אכן הופכת לפעילה או לא. זה דווקא, וזה גם לא בסל הבדיקות, אבל אפשר עדיין לשכנע את הרופא, וזה לא עולה אלפי שקלים, זה נכון. אז זה איזשהו טיפ למי שבאמת רוצה איזשהו סימן לדעת אם החומצה הפולית אצלו בגוף הופכת לפעילה או לא. בבקשה. עכשיו אני רוצה לדבר על הוויטמינים הנוספים שהוסיפו לכמוסות, ויש כאן המון חוכמה בוויטמינים האלה שהוסיפו לכמוסות. אוקיי? קודם כל אני לקחתי את זה מהאתר של ג'וס פלאס, מה שאנחנו רואים פה, שכל הוויטמינים הם מקורות טבעיים, וזה היה לי מאוד מאוד חשוב כשהתחלתי להשתמש במוצר. לדוגמה, פרו-ויטמין A, שזה בטא קרוטן, מסוג של עצם, ששמה דולצ'ינאה סלינה, דרך אגב היא מגודלת במים מתוקים, גם מגזר וגם ממקורות אחרים, ויטמין C מדובדבן האסרולה, E מהסויה, ותכף אני אפרט על כל אחד, והפולית בתהליך של ביו-פרמנטציה של שמרים, כלומר, כמו התהליך הטבעי שקורה בגוף האדם. בתוך 6 כמוסות, 2 ירקות, 2 פירות ו-2 פירות יער, אנחנו נמצא 154.8 מיליגרם ויטמין C לא חומצי של סידן אסקורבט, ומי שמבין, ויטמין C לא חומצי אינו מעלה את החומציות בקיבה, שזה דבר מאוד מאוד חשוב, ויש לו גם ספיגה הרבה יותר טובה, הוא קשור בעצם לסידן. ואז אתה מקבל על הדרך עוד סידן. ויטמין E, שהוא מסוג D-alpha טוקופרול, שזה הויטמין E שהכי נחקר היום, ומתוך הטוקופרולים זה הטוקופרול הכי הכי פעיל, 22 מיליגרם, 490 מיליגרם של רטינול אקוויוולנט, כלומר בטא קרוטן ועוד קרוטנואידים נוספים, שהם בעצם 2940 מיקרוגרם של בטא קרוטן, ו-374 מיליגרם של פולט. עכשיו, כל זה עדיין לא אומר לכם שום דבר, אני מניח.
בוא נעבור לשקופית הזאת, שהיא כבר מתחילה להיות קצת יותר מעניינת. כמה יש בשש כמוסות, מה ה-RDA, מה ה-ODA, ומה יש במוצרי השוק בדרך כלל. RDA זה Recommended Dietary Allowance. מה זה Recommended Dietary Allowance? מדובר בעצם בקצובה יומית מומלצת כדי למנוע מחלות חסר. אוקיי? הדבר הזה, הערך הזה נקבע בשנות ה-60 וה-70, בעקבות מלחמת העולם הראשונה, השנייה, והמטרה היא למנוע מחלות חסר, אבל אין כאן, המטרה הייתה למנוע מחלות, אבל אנחנו כבר חיים בעידן שאנחנו לא רוצים רק למנוע מחלות חסר, כי אנחנו נמצאים בחברת שפע. אנחנו רוצים את ה-ODA, ה-Optimal Dietary Allowance, כדי בעצם לחיות חיים הרבה הרבה יותר בריאים. וה-ODA הוא מדד שהוחלט על ידי רופאים ונטורופטים כבר בשנות ה-80 וה-90. אוקיי? אז כדי למנוע באמת מחלת חסר של ויטמין C 75 מיליגרם צריך, אבל זה באמת באמת לא מספיק. ה-ODA היום מדבר על 1000 מיליגרם ליום של ויטמין C. שש כמוסות ייתנו לנו 154 מיליגרם, זה באמת לא כמות מאוד מאוד גדולה, אבל בוא נזכור שיש כאן עוד הרבה מאוד ביופלבנואידים בפנים שעובדים בסינרגיה עם ויטמין C, ומעלים את הפעילות שלו, ולכן הכמות הזאת זה בסדר שהיא לא כזאת כמות גבוהה. ויטמין E, שתכף אני אדבר עליו גם בהקשר של מחקרים, גם המינון שלו הוא מאוד יחסית נמוך בשש כמוסות, כשה-ODA הוא 400 יחידות בינלאומיות, מוצרי השוק מדברים על 200 עד 400. הרטינול אקוויבלנט מדבר על 2940, כאשר מוצרי השוק נעים בין 6,600 עד 15,000 מיקרוגרם. אני רוצה להדגיש שכאן, שמינונים גבוהים של בטא קרוטן עד 180 מיליגרם ליום, נחקרו בלי תופעות לוואי טוקסיות לגוף, רק מהשנים צריכים להיזהר, וזה לפי משרד הבריאות הגרמני, צריכים להיזהר לא לעבור את 4.8 מיליגרם ליום של בטא קרוטן בתוסף, ואנחנו בכלל לא מגיעים לכמות הזאת, כפי שאתם רואים. אנחנו רחוקים מהכמות הזאת. פולט, יש 374 מיליגרם, מאוד קרוב ל-RDA וגם מאוד קרוב ל-ODA, מוצרי השוק נעים ב-400 מיקרוגרם ל-5 מיליגרם, חומצה פולית סינתטית, כן? לא פולט. אוקיי. כאן לקחתי חלק מתוך, שוב, מאתר אינטרנט, שמדבר על מה זה קצובה יומית מומלצת, ולמה גיל ומגדר וקבוצות מסוימות אינם נלקחות בחשבון. דרך אגב, אני לקחתי רק adult men, לקחתי רק דוגמה, כמובן שיש RDA של קבוצות שונות. אבל למה עשיתי את השקופית הזאת? בשביל הדבר הזה. בשביל סינרגיה מול מבודד. ויטמין C, הריכוז שלו המבודד בשוק הוא 500 עד 1000 מיליגרם, כאשר לוקחים אותו בצורה מבודדת. יש סכנות של שלשול, פגיעה בספיגת B12 ופגיעה בספיגת סלניום, הוא עלול לעלות גלוקוז בדם גם, אצל סוכרתיים. לעומת זאת, כשהוא בא עם סינרגיה עם ביופלבנואידים, ויטמין E וויטמין A, כולם כאנטי-אוקסידנטים מאוד מאוד מחזקים אחד את השני, אין צורך בכמות גבוהה. יש לו פעילות נוגדת חמצון חזקה, הוא מחזר את ויטמין E, כלומר אין צורך בויטמין E גם בכמות גבוהה, והוא משפר את פעילות ויטמין A. ויטמין E, שריכוז שלו המבודד בשוק הוא 200 עד 400, מעל 400 יחידות בינלאומיות אפילו נמצא הגברת סיכון לאי ספיקת לב בסוכרתיים, רגישות ואלרגיה, אנשים חווים רגישות ואלרגיה אליו, משפר יעילות אינסולין, מדלל דם ופוגע בספיגת A, כאשר הוא מבודד. לעומת זאת, D-אלפא טוקופרול נמצא בסינרגיה עם טוקופרולים רבים, ככה הוא נמצא בכמוסות, ועם ויטמין C ועם ויטמין A. כלומר, אין צורך לשים כמות גבוהה ממנו כדי שהוא יעשה את העבודה שלו. ויטמין A הוא רעיל הכבד, זה המינונים שאנחנו נמצא בשוק 5,000 עד 10,000 יחידות, כאשר הוא רעיל הכבד ומסוכן לשלב אותו עם אנטיביוטיקה ורועקוטן. אנשים מכירים את התרופה הזאת רועקוטן שלוקחים כל כך הרבה נערים ונערות? אוקיי, אז בעצם זו תרופה שניתנת לאקנה וולגריס, והיא מרעילה את הכבד. בנוסף לכך, ריכוזים גבוהים של ויטמין A עלולים לגרום לדילול עצם, כאשר זה נמצא בצורה מבודדת. לעומת זאת, בג'וס פלאס אין ויטמין A בכלל, יש רק פרו-ויטמין A, כלומר יש קרוטנואידים, וקרוטנואידים יש להם יכולת אנטי-חמצונית נהדרת, הם הופכים לויטמין A לפי הצורך של הגוף,
ואין סכנה בהם בכלל, ומה שמיוחד זה שכולם עובדים בסינרגיה ומעצימים אחד את השני. חומצה פולית, שנקראת גם B9, היא נמצא אותה בריכוזים מבודדים בשוק, ב-400 מיקרוגרם, 800 מיקרוגרם, ואפילו ב-5 מיליגרם, מינון שאנחנו נמצא אותו בהרבה בתי מרקחת, והרבה נשים לוקחות, סינתטית, והסכנה שלה בסינתטית היא גידולים סרטנים, כמו שדיברתי קודם, אימן את האנזים ואת הגן, כן, אני מסיים. זה השקופית האחרונה, אני אפילו אסיים לפני זה. סינתטית, גידולים סרטניים, הומוציסטיים גבוה, שזה סכנה מן הסתם, למי שיודע מה הסכנה בהומוציסטיים גבוה, ומטפורמין ו-NSAIDs מורידים את המינון שלה בגוף. NSAIDs, דרך אגב, זה אדוויל ונורופן וכל חבריו, non-steroid anti-inflammatory drugs, וכאשר אנחנו ניקח פולט, יש לה גם סינרגיה עם B12 ו-B6 בהקשר של הורדת הומוציסטיין, וגם סינרגיה עם ויטמין C, בכך שוויטמין C מפחית את ההפרשה שלה מהגוף. זה הכל.